ילד אוטיסט ברחוב. ילד אוטיסט ברחוב, בקריית טבעון. עוצר אנשים. ילד אוטיסט בקריית טבעון עוצר אנשים סתם. מוקדש לאביטל. וזה לא מבוים. אני אומר לך, אני מת. יש לך פיצול אישיות. תגיד. אני לא יכול ככה. בוא נרוץ אחריו. אביטל, אני אוהב אותך. הנה מכונית אופק, תעצור אותה, הנה מכונית אופק. עצור אותו אופק, הנה מכונית. תעצור אותו אופק. לא, הוא נכנס. תעצור את המכונית. לא, הוא נכנס. יאללה ביי. מסתיים הסרטון.